הגיבורה שלי זאת אמא שלי, ששמה מרגריטה, ואני לא בחרתי בה, אני ידעתי שהיא גיבורה. בחרתי ביורי גגארין כי הוא אדם פורץ דרך וסיכן את חייו למען האנושות. בחרתי במלאלה כגיבורה שלי מפני שהיא סיכנה את החיים שלה בשביל שכל הבנות בארץ שלה ילמדו וישכילו. קוראים לי דניאל. בחרתי בטוביה בלסקי, זה פרטיזן יהודי. קוראים לי קרין ז'דן מכיתה ז'2 ובחרתי בגיבורה שלי בשמה קרן ליבוביץ'. בחרתי בה כגיבורה בגלל שלמרות התאונה הקשה שהיא עברה, היא המשיכה בתחום הספורט וזכתה במדליות ובאולימפיאדות. שמי לירן והגיבור שלי הוא ליונל מסי שמשחק היום בברצלונה. הוא נולד בארגנטינה, הוא משחק היום כדורגל ובעיניי הוא גיבור בגלל שהוא היה קטן אז הוא חווה בעיית גדילה והוא היה צריך כל היום להזריק לעצמו מן תרופות שיעזרו לו להתפתח ולגדול, ואם הוא לא היה משקיע בזה אז הוא לא היה מצליח בכדורגל. שמי פלורנס ילוקי. אמרתי שאני אבחר במקצוע שאני אוהבת לעסוק בו, שזה כדורסל. אני הלכתי לאינטרנט ובדקתי שחקניות והכל, והגעתי למצב יש לי התלבטות בין שני שחקניות, שאחת מהן היא לני סלווין ושירה אליון, וההחלטה הייתה קשה בגלל ששירה אליון הייתה מאמנת כדורסל שלא היה לה את הפחד להראות את עצמה, ולני סלווין הייתה מישהי עם המון מוטיבציה ואף פעם לא ויתרה. ואני הרגשתי שהדמות הכי מחוברת אליי ומה שאני רוצה להגיע בעתיד זאת לני סלווין. קוראים לי אור, אני בחרתי בגיבורה שלי ברונה רמון. היא גיבורה לפי דעתי כי למרות כל הקשיים שהיא עברה שבעלה נפטר והבן שלה, היא בחרה בחיים והיא הקימה פרויקט לקידום בני נוער. קוראים לי אביטל, בחרתי בקרן טנדלר, היא מכונאית מוטסת. בחרתי בה כי היא הייתה אמיצה והיא הייתה אמורה לטוס במבצע ללבנון והמפקדים שלה לא הסכימו לה רק בגבול של ישראל, והיא נלחמה, היא רצתה להיות כמו כולם והיא נלחמה בשביל גם להיות בלבנון. שלום, קוראים לי נועם צור, כיתה ז'2 ואני בחרתי, אנחנו עכשיו מדברים בנושא גיבורים וגיבורות, אז אני בחרתי על הרצל בפרויקט שלי ואני בחרתי בו כי הוא היה חוזה המדינה ובזכותו גם יש לנו מדינה. שלום, קוראים לי מיתר ובחרתי לעשות את העבודה שלי בגיבורים וגיבורות על אחותי מרום. עשיתי עליה את העבודה בגלל שהיא גיבורה בשבילי, בגלל שהיא עברה המון ניתוחים והמון קשיים בדרך שלה, והיו לה הרבה פעמים שהיא הייתה נהדרת מבית ספר לחודשים, והיה לה המון ניתוחים וקשיים. היא נולדה עם תסמונת שנקראת גולדנר סינדרום. קוראים לי מאיה שרף, בחרתי במרים כפרץ כגיבורה שלי כי היא מעוררת בשביל ההשראה על איך שהיא קמה מהאובדן שהיא חוותה והמשיכה בחיים, והיום היא מרצה בפני בני נוער וחיילים על המורשת הציונית של עם ישראל. שלום, קוראים לי דיאנה. בחרתי ברוסטיק, אחי הגיבור. רוסטיק הוא הגיבור שלי כי היו לו הרבה קשיים בעבר בלמידה וכדומה, והוא התגבר על הקשיים האלה ועכשיו הוא לומד בפנימייה. שלום, קוראים לי מוחמד אריש. אני בחרתי בלוסי אריש כגיבורה כי מבחינתי היא פורצת דרך. היא עושה דברים למרות שיש הרבה מתנגדים. קוראים לי טלי. אני בחרתי בסבתא רבתא שלי כהגיבורה שלי. היא עברה המון בחיים שלה, היא הייתה בשואה, היא שרדה את השואה. קוראים לי אדם, בחרתי את הגיבור שלי
הוא ליונל אנדרס מסי. כי הוא עשה הכל כדי להגיע למטרה שהוא רצה, ושתיים, הוא עוזר לילדים חולים. ובגלל זה אני חושב שהוא גיבור בעיניי. שלום, קוראים לי לב גינזבורג. הגיבור שלי הוא סבא שלי, ליאוניד גינזבורג. בחרתי אותו כגיבור בגלל שהוא נלחם במלחמת העולם השנייה מול הנאצים. קוראים לי שירן, והגיבור שלי חנה סנש. שלום, קוראים לי יוליה, ואני בחרתי בדמות שרה אימנו בגלל שהיא אישה חשובה. שלום, קוראים לי סיגלית. בחרתי את שרה אימנו כי היא הייתה דמות תנ"כית והייתה מבין 4 האימהות. ובחרתי אותה כהגיבורה שלי בגלל שהיא הייתה שותפתו לדרך של אברהם.